אני מזמינה אתכם למדיטציה, התרחבות מתוך ריפוי. תשבו במקום נוח, שקט. ממליצה מאוד להצטייד באוזניות. ותוך כדי שאתם יושבים או שוכבים, תעצמו את העיניים הפיזיות שלכם. תאפשרו לגוף להיות כבד, התמסרות מלאה. כל הפוקוס שלכם אל הנשימות. ועם כל שאיפה דרך האף, נשיפה איטית דרך הפה. ואם קשה לכם לנשום דרך האף, אתם יכולים לקחת נשימה דרך הפה ולהוציא נשיפה דרך הפה. אז בואו נעשה כמה סטים של נשימה ביחד, על מנת לאפשר לגוף התמסרות מלאה. אז תיקחו אוויר איתי ביחד, ותשחררו אותו. ותוך כדי שאתם לוקחים אוויר, תפתחו את העיניים הפנימיות שלכם, שמסוגלות לראות את הכל בפנים. הן ממש עוקבות אחרי כל מה שקורה בעולם הפנימי שלכם. ובואו ניקח שוב אוויר דרך האף, ונשיפה רכה דרך הפה. הנשימה מאפשרת ליצור שחרור מקסימלי, לשחרר שליטה ומחשבות. ועכשיו בואו ניקח שוב אוויר ביחד. לקחת אוויר, לעצור ולהחזיק. להחזיק, להיות ממש בתוך הריק של העצירה. ולאט לאט לשחרר. ושוב לקחת אוויר, להחזיק. ועוד טיפה. ולשחרר. תדמיינו את עצמכם בתוך בועת זהב. בתוך הבועה שבה אתם מרגישים מוגנים. הבועה עוטפת אתכם, מארסלת אתכם. היא מאפשרת לכם להיות בדיוק כפי שאתם. ועם כל שאיפה או נשיפה, כל המתח, כל הסטרס, כל מה שכבר לא נצרך לכם כרגע, אתם נושפים החוצה דרך הנשימה. והבועה באהבה ענקית לוקחת את כל האנרגיה הזאת ומחזירה אותה בחזרה לבריאה. ועם כל שאיפה שאתם עושים, אתם מרגישים יותר ויותר את ההתרוקנות הפנימית של הרגשות הדחוסים. אתם יכולים לחוות איזושהי כלילות שנכנסת פנימה. וההתרוקנות הזאת מאפשרת לכם לגלות אולי איזה צבע שנפתח בתוככם, כמו איזה פרח. רק תאפשרו לזה להיות. וכל מה שעולה לכם הוא מדויק עבורכם,
ועוד שאיפה דרך האף, ונשיפה רכה דרך הפה. ותרגישו את הפרח שנולד בתוככם, או אולי זו צורה אחרת. איך המשהו הזה מתחיל לגדול יותר ויותר ולמלא את כל הגוף שלכם. תרגישו את הכלילות. תרגישו את האווריריות. ועכשיו מתוך המקום הזה, תיקחו אוויר איתי ביחד. ואנחנו מתחילים תהליך של התרחבות. אז לקחת אוויר, להחזיק, ותוך כדי שאתם מחזיקים את האוויר, תרגישו איך הבועה שלכם מתרחבת עד לגודל של החדר בו אתם נמצאים. נשיפה קלה ורכה. עכשיו אתם בגודל של החדר. הבועה שלכם היא כל החדר. ושוב לקחת אוויר איתי ביחד, והפעם הבועה מתרחבת עד לגודל של הבית בו אתם נמצאים. לקחת אוויר, להחזיק ולהרגיש את ההתרחבות של הבועה עד לגודל של הבית. לנשוף החוצה. איך זה להיות בכל מקום בו זמנית בתוך המרחב של הבית. מה קורה כרגע לאותו פרח בתוככם, לאותו ייצוג שרוטט יותר ויותר מבפנים. תנו לזה שם. מה זה הרגש הזה? מה הוא רוטט? מה הוא פולט? מה הצבע שלו? אולי תרגישו התעוררות? אולי סקרנות? כל דבר שיעלה הוא מדויק עבורכם. ובנשימה הבאה אני מזמינה אתכם להתרחב עד לגודל של העיר בה אתם נמצאים. זה קורה קלי קלות דרך המחשבה ונשימה. אז בואו נעשה את זה ביחד. לקחת אוויר ולהחזיק. ותרגישו איך בועת הזהב שלכם מתרחבת עד לגודל של כל העיר. איך אתם מאירים את כל רחובות העיר על ידי הבועה שלכם. תרגישו איך אתם יוצרים הגנה על כל העיר שלכם. ונשיפה רכה. ועכשיו אנחנו לוקחים עוד נשימה, וההתרחבות מגיעה עד לגודל של כל מדינת ישראל. לקחת נשימה ולהחזיק. ועוד. ועוד. וממש תרגישו את ההתרחבות. אתם חלק מכל המדינה. כל הבועת זהב רוטטת את ההגנה על כל המדינה. היא רוטטת הגנה מבפנים ומבחוץ.
איך זה מרגיש לכם להיות בכל מקום במדינת ישראל, בו אתם רוטטים את ההגנה, ויכול להיות שהתעוררו פה רגשות נוספים, כמו שמחה, התרגשות, אהבה. תנו לזה תוקף. תזכרו את ההוויה הזאת, ותזכרו בהוויה הזאת במהלך הימים הקרובים, וכל פעם במהלך היום תנו לאנרגיה הזאת של הזיכרון לעלות. ועכשיו אנחנו מתחילים לחזור בחזרה ולקחת אוויר, ובנשיפה להצטמצם עד לגודל של העיר. עכשיו אתם בגודל של העיר בה אתם נמצאים. ושוב לקחת אוויר, ובנשיפה להצטמצם עד לגודל של הבית בו אתם נמצאים. ושוב לקחת אוויר, ולהצטמצם עד לגודל של החדר בו אתם נמצאים. ושוב לקחת אוויר, ולהצטמצם עד לגודל של הבועה בה אתם נמצאים. תתבוננו בגוף שלכם, מה השתנה בו. תעבירו את הפוקוס אל הלב, ויכול להיות שתראו שם איזו אנרגיה או איזו צורה. כל מה שיעלה הוא מדויק עבורכם. תעבירו שתי ידיים אל הלב בהכרת תודה. תודה לעצמכם שהסכמתם להרגיש. תודה שהסכמתם להרטוט את הרגש הגבוה שכל כך כבר רצה לצאת החוצה, שחיכה לרגע הזה להיות בהשפעה, להיות באהבה, כי אתם אהבה.